ודי. אנחנו ממשיכים עם אמנון שאולי, יוצר צעיר ונחמד, שהגיע אלינו מנתניה. אנחנו נתעד ארבע ריקודים שלו. הראשון, ערב טוב. השני, איומה בהר המור. השלישי, שירת הנוער. ואחרון, ריקוד זוגות בסגנון מזרחי, לנר ולבסמים. אמנון, בבקשה. אני רוצה לחזור על חלק אחד בריקוד ולחזק אותו. החלק הרביעי בריקוד, ערב טוב. עמידה בפיסוק, העברת משקל ימינה, שמאלה, הצידה, סיכול, הצידה, סיכול, קפיצה, ימין באוויר. חוזר, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אני אעשה את זה עוד פעם אחת בקצב הרגיל של המנגינה, קצב מהיר. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1